נגיד שלום לסגנית שר החוץ, ציפי חוטובלי. שלום, ערב טוב. אחרי שיחת הנזיפה במשרד החוץ לנציג פולין, איך הם מתכננים להילחם בחוק השערורייתי הזה? תראי, קודם כל באמת מראש הממשלה עד למנהלת מחלקת אירופה, אנחנו במשרד החוץ הבהרנו את המסר בצורה מאוד ברורה וחריפה. אנחנו לא רוצים שהחוק הזה ייכנס לספר החוקים הפולני. השגרירה שלנו בפולין, אנה אזרי, העבירה את המסר לראש ממשלת פולין, והממלא מקום של השגריר קיבל את אותו מסר כאן במשרד החוץ היום. ואנחנו בטוחים שהפולנים בעצם יעשו שיעורי בית, יחזרו הביתה, ינסו לראות איך אפשר לשפר את החוק הזה. אני אתן לך רק כמה דוגמאות מה מפריע לנו בחוק הזה. החוק הזה קודם כל הוא חוק פלילי. הוא חוק שמדבר על שנת מאסר לאנשים שהשתמשו בביטוי מחנות ריכוז פולנים. עכשיו, זה בסדר גמור לטעון מבחינה היסטורית שכל המחנות הוקמו על ידי המשטר הנאצי הגרמני. אבל מכאן ועד הסרת אחריות משותפות של חלק מהעם הפולני, בחלק מהזוועות של השואה, המרחק הוא קצר ומתחיל בעצם להיות כאן מדרון חלקלק של הכחשת מעורבות של חלק מאנשי העם פולני בזוועות השואה. ואנחנו רוצים שכל מדינה באירופה, שלצערנו הרב בוודאי פולין, שעל אדמתה התרחש הרצח עם הנורא של העם היהודי, תהיה שותפה בלימוד לקחי השואה, תהיה שותפה בחידוד הזיכרון, לא הסרת אחריות, אלא בדיוק להפך, חידוד הזיכרון הלאומי בנושא השואה. ואני מאוד מקווה שאו שהסנקציות הפליליות יוסרו, או שימצאו כל דרך אחרת שבה ההיסטוריה תוכל להמשיך לחקור כל גורם שהיה מעורב בזוועות השואה, וההיסטוריה תמשיך להטיל אחריות על אותם גורמים שהיו לצערי הרב חלק בשיתוף פעולה כזה או אחר עם הפשעים שביצע המשטר הנאצי. זה מה שאנחנו מצפים, חופש להיסטוריונים של השואה, חופש למדריכים שמדריכים באדמות פולין על בעצם על שואת יהודי אירופה. חשוב מאוד שהדברים האלה ילמדו. כן, אז זה בגזרה הפולנית. בואי נחזור אלינו. חברת הכנסת חנין זועבי אמרה שהחוק הפולני הוא גרסה לחוק הנכבה, ושמי שמכחיש את אחריותו לפשעי מלחמה נגד הפלסטינים לא יכול להתפלא מאחרים. מה יש לך לומר לה על הדברים האלה? תראי, לצערי הרב, אני מצטערת שחברת הכנסת זועבי עדיין משרתת בכנסת ישראל. היה ראוי להרחיק אותה לאור פעילותה תומכת הטרור לאורך השנים. ההזדהות האקטיבית שלה עם אנשי חמאס, הזדהות שלה לאורך השנים עם פעילות שהיא פשוט שוללת את קיומה של מדינת ישראל, היא כמובן דבר שלא ראוי לאדם שהוא נבחר ציבור בבית המחוקקים הישראלי שיהיה בו. האמירה שלה, אמירת ההבל הזאת, היא חלק מתרבות השקרים לצערי הרב של הפלסטינים, שמתחילה מההנהגה הפלסטינית, מאבו מאזן, שקרא לפני שבועיים לציונות מפעל קולוניאליסטי, וממשיכה דרך חברי כנסת ערבים שרואים את עצמם לפעמים כסוכנים פלסטינים, וזה גם דבר שבעיניי לא משרת את הציבור הערבי בישראל, שהוא ציבור שמגיעים לו נבחרי ציבור שמשרתים אותם כמגזר במדינת ישראל ולא כסוכנים פלסטינים. סגנית שר החוץ ציפי חוטובלי, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב.